לי קוראים אמין, אמין אבו פחר. אני יליד אילת, אני מבית של דייגים. הייתה לי תקופה שעזבתי את הדייג וחזרתי בתקופה האחרונה. זה היה המקצוע הראשון שלי בחיים. למדתי עד כיתה ח' אני בבית ספר. בים אני מילדות, מגיל קטן, כי האבא הוא דייג ויש לו ספינת דייג בחיפה. את האמת, אני לא אכחיש, אמנם שהאבא הוא, כאילו, יש בינינו איזושהי כעס, והוא כועס עליי, אבל אני למדתי מהאבא. הכי הרבה שאפתי מהאבא. את המקצוע הזה הכי הרבה שאפתי מהאבא, כי בתור ילד הייתי יוצא איתו. יש נתק משפחתי, סיפור משפחתי, וזה גם הנתק הזה גרם לי גם להתרחק מהספינת דייג שלו בחיפה. אני הכי אוהב בים, קודם כל, שאין תעסוקה עם בני אדם. אין, הבטחת לי ואמרת לי והבאת לי ולא הבאת לי. יש אתה דייג, מה השם שולח לך, אתה מוכר במזומן. לא קרדיט, לא ישראכרט. אני כדרוזי או כמוסלמי או כנוצרי או כיהודי, אצלי אין גוונות. אני שופט אותך במעשים שלך, לא בדת שלך. אתה מרגיש ואתה חש אחת לאחת, שכל הים הזה הוא לא שלך. ישנו אחד שנותן לך להתפרנס ממנו.